מה, את יושב ראש הקואליציה היוצא? שלום, חבר הכנסת זוהר. שלום. זהו זה? נגמר? כן, ביום ראשון הם יקימו ממשלה. עם כמה שאנחנו לא אוהבים את זה, והיינו מעדיפים שהימין יישאר בהנהגת המדינה, תקום פה ממשלה שהשמאל הרדיקלי הוא זה שימשול וישלוט לך. זה, אני רוצה להגיד לך משהו שאני כל מה חושב עליו. רק משום שאני מחבב אותך מאוד, ואני רוצה שתישאר בממשלה. אמרתי לעצמי, מכל הדברים שנעשו פה, הכפשות, השמצות, כללות, תינופים, הפגנות, מה שאתה... עזוב, לא נחזור על הכל. מכל הדברים האלה דבר אחד לא נעשה. והדבר שלא נעשה הוא שראש הממשלה יגיד, אזרחי ישראל, ערב טוב, זוהי הודעה אישית. אני מבקש להתנצל. אני מבקש להתנצל על השנה האחרונה. רימיתי את בני גנץ, רימיתי את אזרחי המדינה, הבטחתי ממשלת אחדות, הבטחתי תקציב, לא עשיתי. אני מבין את התקלה, אני מתנצל וזז הצידה כדי לאפשר הקמת ממשלה. זה לא נעשה. אני אענה בצורה פשוטה. ראשית כל, מי שחשב שאפשר היה לקיים את הממשלת אחדות הזאת שאנחנו רצינו להקים כחול לבן, כי זה הייתה גם טעות להקים אותה, וראינו בדיוק את ההתנהלות השוטפת, איך הממשלה הזאת בעצם לא מתפקדת, פוגעת אחד בשני, ולכן הממשלה הזו לא תרבה, וזה לא עניין של להתחייב על רוטציה או לא להתחייב לרוטציה. הסיבה שבני גנץ לא קיבל את הרוטציה, משום שזה לא הייתה יכולה להיות ממשלה מתפקדת, וכולם יודעים... אבל אתה מבין, אבל זה בדיוק... אתם חתמתם על הסכם קואליציוני שאמר, ובשנייה שזה נחתם, זה נחרב. אני טוען עוד פעם, רגע, שנייה, אמרתי פה לאיתמר בן גביר... גם יאיר לפיד לא יקבל את הרוטציה. אוקיי. הנה, אני אומר לך את זה. יאיר לפיד לא יקבל רוטציה מנפתלי בנט ומגדעון סער. למה הוא לא יקבל רוטציה? משום שגם הממשלה הזו לא תתפקד. הממשלה הזו, זאת תהיה ממשלה ברמת העיקרון, ממשלה משותקת, אבל בדברים המהותיים והקריטיים, השמאל תמיד ינצח. למה השמאל ינצח? משום שנפתלי בנט הוא אדם ללא ציבור מאחוריו. אין ציבור שמגבה אותו ושתומך בו, ולכן אם הוא לא יסכים לעמדות השמאל, הוא ילך בסופו של דבר לחיים פרטיים ולא יוכל להישאר נבחר ציבור יותר, כי אף אחד לא יתמוך בו בשום מערכת בחירות נוספת. חבר הכנסת זוהר, לא צפוי לנו שום מהלך בסוף השבוע הקרוב לפני יום ראשון, אולי התפטרות של ראש הממשלה או אקט מהסוג הזה? לא, אני לא חושב שצפוי משהו שכזה, ואני לא חושב שיש גם טעם למשהו שכזה. הם כבר גמרו בדעתם להקים את אותה הממשלה, שהיא בסופו של יום משרתת את האינטרסים הצרים והאישיים שלהם. זו ממשלה מאוד אופורטוניסטית, שמוכנה לוותר על אידיאולוגיה, על ערכים ועל דרך, כדי להיות חלק מהממשלה. אגב, צריך להגיד את האמת, לא רק הימין מוותר פה, במקרה הזה גדעון סער ונפתלי בנט. גם השמאל רוצה לעשות ויתורים כאלו ואחרים, כדי להיות חלק מהממשלה הזו, והכל בשם אותה, מה שנקרא, אמירה רק לא ביבי. עכשיו, אם זה מאחד ביניהם, בעיניי זה עצוב מאוד, משום שאנשים שמוותרים על אידיאולוגיה ועל ערכים, בשביל נקמה אישית או פגיעה אישית באדם מסוים, בעיניי זה לא דבר ראוי להערכה. אני חושב שהרבה מאוד אנשים בזים להתנהלות הזו. מה היה פשר, אז חבר הכנסת זוהר, המהלך הזה של הליכוד, לשריין שלושה עריקים פוטנציאליים ממש בימים האחרונים? זה היה מהלך טיפה מאוחר מדי, לעניות דעתי. אני חושב שהיינו צריכים אולי לעשות את זה קודם, כשאנשים באמת עוד עדיין התלבטו. אני חושב שכשאנחנו עשינו את המהלך הזה, אנשים כבר קיבלו החלטה סופית שהם הולכים... לאותה ממשלה מוזרה שעומדת לקום. אני אומר בחמות רבה, אני הייתי מבין הראשונים שלא היו כל כך אופטימיים לגבי עניין העריקים, וכנראה בעניין הזה, לצערי אני אומר, צדקתי, משום שאני מכיר את הכנסת די טוב, מכיר גם את חברי הכנסת, יודע גם מה משוואת הלחפים שמופלת עליהם מכאן ומכאן, ולכן בסוף, לצערי הרב, הערכה שלי התבררה כנכונה. אז מיקי זוהר, אפשר לומר בנקודה הזו... אני עושה כמיטב יכולתי, והמשיך לעשות כמיטב יכולתי כדי למנוע את הקמת הממשלה, אך לצערי הרב זה לא נראה שזה... יפה, אז אתם עובדים, תראה, אני אמרתי את זה לפני יומיים כאן באולפן. מרגע שמתחלף השלטון, השעון מתאפס, את השיניים אנחנו צריכים לנוץ בישבן של השלטון החדש, ולכן אנחנו צריכים לברך אותך ולאחל לך בהצלחה בתפקידך באופוזיציה, כמי שצריך לאתגר את השלטון כל הזמן, ולא להרפות ממנו אפילו לא לרגע אחד. אבל האם ברגע הזה, ברמה הפוליטית, עכשיו אני מסתכל, ברמה הפוליטית, האם זה לא רגע שבו אתה אומר, וואלה, פוליטית,
אם המטרה הסופית היא הרכבת ממשלה, הם שיחקו אותה. הם הצליחו לשחק אותה מול השואל הכי ותיק והכי מנוסה בשוק. אני אומר חד משמעית שאני יכול לשבח את יאיר לפיד בעניין הזה, ואני יכול לשבח את מפלגת העבודה של מרב מיכאלי ואת מרץ, ואני יכול לשבח את רם, ואפילו את הרשימה המשותפת שהביאה הישגים. אני יכול לשבח את ליברמן, שעשה מבחינתו מהלך מבריק, והוא הפך להיות גם שר האוצר וגם יהיה לו את יושב ראש ועדת הכספים. אבל אני לעולם לא אוכל לשבח את נפתלי בנט ואת גדעון סער. משום שהשניים הללו הם אלו שמכרו את האידיאולוגיה הימנית שלהם והלכו לשבת בממשלת שמאל. ולכן הם, בסופו של יום מבחינתי... אבל הם גם, רגע, אבל הם גם אמרו, אתה יודע, גדעון סער, בוא נחזיר אותך היסטורית. גדעון סער לא עזב את הליכוד, כפי שאתה זוכר, הוא לא עזב את הליכוד על מנת לרוץ עם אידיאולוגיה ימנית. הרזון דרך של המפלגה החדשה שלו הייתה, אני מפיל את נתניהו. אני מחליף את נתניהו. זה היה... מה זאת אומרת? על מה הוא עזב את הליכוד? על זה שנתניהו לא מספיק ימני? הוא עזב את הליכוד משיקולים, כמובן, אישיים שלו מול נתניהו, אבל האג'נדה שלו והאידיאולוגיה שלו לאורך כל קמפיין הבחירות הייתה אג'נדה ואידיאולוגיה תיימים מלא. אוקיי, אני עוד לא ראיתי שהם ויתרו על כלום, אגב. אגב, אני אתמול, כשהבאתי לכנסת את חוק ביטול זכות העמידה, נפתלי בנט עם ימינה וגדעון סער ותקווה חדשה התנגדו. יחד עם ראש הממשלה שנהדר. היסטורית, טוב, נו, זה באמת, זו הסיבה שהחוק נפל. החוק נפל כי ימינה ו... נו, אבל אתה לא אמור לבנות על האופוזיציה שלך כדי שיעזרו לך להעביר חוקים שהם פופוליסטים ברגע האחרון. אני אמין לי שביררתי את המיטב, אם הייתי יודע שאני יכול לנצח על חודו של כל... אבל מיקי זוהר, אתה הרגע מכהן עדיין כיושב ראש קואליציה, אתה יודע שאי אפשר להעביר חוקים של מישהו שאתה לא... בוא, לפי לא, זה, לא לפי רצו, זה, כמה חוקים של האופוזיציה העברת? לא, אני רוצה לשאול שאלה אחרת. קודם כל, הממשלה הזאת תרם כמה. דבר שני, גם אם היא הייתה כמה, אז בעצם לזה הלכתם, הלכתם לממשלה שהשמאל מחליט איזו אידיאולוגיה מתקדמת בישראל ואיזו אידיאולוגיה לא מתקדמת בישראל. זה בדיוק מה שקרה אתמול. אני ראיתי אתמול את שחדה וטיבי, ואת מרענה ואת עוד כמה חברי כנסת מהשמאל חוגגים את הפעלת החוק, משום שזה יאפשר לפנות יהודים מביתם. בוא, זכות ה... את עניין זכות העמידה לא מבטלים בהינף יד בחקיקה ברגע האחרון. זאת חקיקה מדהימה, אגב, שהחלק גדול משופטי... אני בטוח שהיא זה. אני דווקא חושב שבמדינה דמוקרטית זכות העמידה שהתפתחה בתקופת שעות של אהרון ברק היא זכות חשובה, והיא הופכת את ישראל למדינה אולטרה דמוקרטית ואולטרה נאורה, ומאפשרת לכל אחד לעמוד מול בית המשפט העליון. היא מאפשרת לעמותות שמאל קיצוני לעתור נגד מתיישבים לפנות אותם מביתם. אבל אני חייב להגיד לך עוד משפט אחד. קודם אמרת משהו לגבי תפקיד האופוזיציה. אני חייב לומר עוד דבר. אני חושב שמי שעומד פה עכשיו ויעמוד כאן למבחן, זה גם התקשורת הישראלית. אני חושב שהתקשורת הישראלית תצטרך להוכיח, באופן אולי, לדעתי, בהזדמנות האחרונה שלהם, שהם אובייקטיביים. משום שאם עכשיו התקשורת לא תפעל כתקשורת נושכת ובודקת ובוחנת את התנהלות הממשלה החדשה שקמה, ומבקרת אותה כפי שצריך לבקר, כפי שאנחנו ספגנו ביקורת שם, שם יכול להיות שהביקורת, שם יכול להיות שהתקשורת יכולה לאבד לחלוטין את אמון הציבור. אתה כבר רואה שלפחות באולפן הזה ובאתר הזה יש ביקורת חריפה כבר גם על הפרת הבטחות, גם על הממשלה החזירית המנופחת, וגם על דברים נוספים. הנה, זו הצהרה שלי. אם אני אראה ואני אבחין באופן הכי אובייקטיבי שהתקשורת מבקרת באופן אובייקטיבי ומקצועי את עבודת הממשלה החדשה, על אף שזאת ממשלה שבדיוק לא ראש הממשלה שלה, אני אוכל להגיד שאפשר להשיב את האמון, ואני גם אומר את זה בתקשורת הישראלית. אני גם, אגב, מצפה ומקווה שזה מה שיקרה. טוב, בוא נראה שהממשלה תקום. לטובת הדמוקרטיה הישראלית וטובת המדינה, זה שתהיה לתקשורת הוגנת, אובייקטיבית ומקצועית. טוב, ממש ממש לסיום, היום בערב, אתה מגיע בסוף לכנס של ניר ברקת, כי הבנו שאתה אומר שאין בזה בעיה, אבל חברי כנסת אחרים אומרים שיש בזה טעם לפגם. לא, אני מתכוון להגיע, אני שוחחתי עם ניר ברקת, שהוא הזמין אותי לכנס, ושאלתי אותו מה מטרת הכנס. הכנס הוא כנס פוליטי, יהיו בו מתפקדי ליכוד, שניר ברקת ירצה לדבר אליהם, והוא גם אמר שגם במהלך הכנס הוא הולך להגיד בפתח דבריו שהוא תומך בנתניהו ועומד מאחורי נתניהו. אבל זה לא טיימינג בעייתי? מה? זה לא טיימינג בעייתי? אני יודע שהכנס הזה נקבע מאוד מאוד מבעוד מועד, אבל
הסיטואציה הפוליטית אכן היא לא מזהירה, אבל זה המצב, הכנס נקבע, והכנס הזה לא יפגע בנתניהו, כך הבנתי מניר ברקת, ואני בטוח שזה משהו גם יתכוון לעשות. תודה רבה, חבר הכנסת מיקי זוהר, יושב ראש הקואליציה בשלב הזה היוצא. אנחנו נאחל לך הצלחה בעבודתך כמפקח על עבודת הממשלה במדינת ישראל. אני מבטיח לכם שאני אעשה עבודה מכל הלב מהאופוזיציה, ויכול להיות אגב שהאופוזיציה תגרום לנו להאריך את השנים הרבות שהיינו בהנהגת המדינה, ואנחנו נדע כשנחזור בעזרת השם להנהגת המדינה, להאריך מה זה להיות בהנהגת המדינה, והאופוזיציה לא בהכרח תמיד דבר רע, היא יכולה להיות גם דבר טוב, ואנחנו נכבד את התפקיד החדש ונעשה אותו מכל הלב למען כלל אזרחי ישראל. לזכותך יאמר שכבר ביום השבעת הכנסת אמרת שאתם הולכים לאופוזיציה, לזכותך יאמר שראית את זה בא, לזכותך גם יאמר ש... אתה יודע מה, אני לא אגיד כל כך הרבה לזכותך בבת אחת, אבל אני יכול להבטיח לך שבאולפן הזה ובאתר הזה, לאופוזיציה תמיד יהיה מקום. תודה רבה.